לכתר. אני אגרונומית וגם סופרת לילדים ולנוער וגם למבוגרים. התחלתי לכתוב בגיל מאוחר יחסית, זאת אומרת, בשנות ה-40 שלי. אמנם המצאתי סיפורים בראש כל הזמן, אבל חשבתי שכל הילדים עושים את זה ושזה נקרא חלומות בעקיץ ואין בזה שום דבר מיוחד. בערבות הימים החלטתי להתחיל לכתוב את זה, ואז באמת ניגשתי לכתיבה. אפשר לחלק את היצירות שלי לשני חלקים. החלק האחד כולל יצירות שהן כמו אגדות, והן עוסקות בעיקר בצמחים, בבעלי חיים או בירושלים. והחלק השני הוא פרוזה נטו, שמיועדת לילדים ולמבוגרים. הטריגר להתחיל לכתוב היה כשנפצעתי בעין, מקידה סירה, כשהייתי כבר בת 43, וראיתי שאם לא עכשיו, אי מתי, ולכן מיד כשהעין החלימה, התחלתי בכתיבה. התוכן היה בראש כל הזמן. בכתיבה עשיתי הרבה מאוד הגאות. בימים ההם עוד לא כתבו כל כך במחשב, אני התחלתי בעצם עם ביעד ועם טיפקס, ולהעתיק ושוב, ולהעתיק ושוב. יש בזה הרבה מאוד סיפוק, כי הסיפור לא היה קודם לכן, הוא לא היה קיים, הוא היה קיים רק בראש. ופתאום הוא קורם עור וגידים על גבי הנייר. וזה נתן לי סיפוק עצום, וזה דרבן אותי להמשיך הלאה. אני הייתי אישה מאוד עסוקה, כי אני עבדתי כמורה במשך 40 שנה, ולכן יכולתי לכתוב בעצם רק בחופשים. אבל מאוד אהבתי את מלאכת הכתיבה, עם כל הטרחה שיש בהגאות. בעצם הספר הראשון שכתבתי הוא הספר התמונה שבעצם יצא לאור רק שלושים שנה לאחר מכן, והוא בהוצאת דני ספרים, והוא ספר לנוער על ילדים פליטי שואה. הספרים האחרים שעוסקים באגדות צמחים, שבעצם חיברתי אותן ולכן קשה לקרוא להם אגדות, אבל הם בסגנון של אגדה. ובכן, הספרים האלה יצאו בהוצאת מעריב בשנת 87 ו-91, והם עוסקים בעצם בבעלי חיים ובצמחים. הקושי היה בדרך כלל אחר כך בשלב ההגעות, וכמובן למצוא מול, שזה גם סיפור בפני עצמו. אני אוהבת לכתוב, אני אוהבת ליצור, אני אוהבת אה, לחבר דמויות שהן לא קיימות במציאות, אפילו לחלום בהקית שאני אולי פעם אפגוש אחת מהן ברחוב, כמובן שזה לא קורה אף פעם, וזה לא יכול לקרות, זה דמיוני, אבל זה, הדמויות האלה קרובות לליבי, ממש כאילו הן היו חברות שלי. כעת אקרא <עתקרא> לפניכם. פרק מתוך ספרי האחרון, עפיפונים ועוגיות שוקולד, שיצא לאור לפני כשנתיים בהוצאת הקיבוץ המאוחד. כשהמורה גילה אמרה שאנחנו צריכים להגיע מחר עם ההורים אחרי הצהריים לשפת הים כדי לבנות ביחד עפיפונים ולהפריח אותם, התחלתי מיד לדאוג. כל אחד יודע שלבנות עפיפון זה לא דבר פשוט, וזאת בהחלט לא משימה פשוטה. לעיניים החולות של סבתא שלי, שהיא כבדת ראייה. גילה חילקה לכל תלמיד דף הוראות מפורט עם שרטוטים והוראות איך אפשר לבנות את העפיפון, ואמרה שאם נבנה ממש כמו שכתוב, העפיפון שלנו יעוף כמו טיל. באתי הביתה, וכל הזמן חשבתי מה לעשות, אולי היא לא אספר בכלל לסבתא? אבל מצד שני, אם היא תשמע שהייתה מסיבת עפיפונים ולא סיפרתי לה, היא תעלב. ומצד שלישי, תיארתי לעצמי איך העפיפונים של כל הילדים יעלו לשמיים, ורק העפיפון שלי ישכב על החול הרטוב בלי לזוז, וכל הילדים יצחקו ממני. כשסבתא חזרה מהעבודה, בכל זאת סיפרתי לה. היא הסתכלה בשרטוטים ואמרה שזאת בכלל לא בעיה לבנות עפיפון. אמנם היא לא מבינה טוב עברית, אבל לפי השרטוטים היא מבינה מה אפשר לעשות. כשהגענו לחוף, כבר היו שם רוב הילדים מהכיתה וההורים שלהם. רק אני באתי עם סבתא ולא עם אבא ואימא. כולם בנו את עפיפונים, כמו שמתואר בשרטוטים, וגילה בדקה את עפיפון שלנו וציינה שעבדנו יפה ומדויק. אחר כך היא שרקה במשרוקית, ובבת אחת העיפו הילדים את העפיפונים לשמיים. כל העפיפונים כמובן התרוממו. הם עלו למעלה למעלה, והילדים מחאו כפיים וישבו איזה עפיפון מקושט הכי יפה ואיזה מתרומם הכי גבוה, ורק העפיפון הטיפש שלי נשאר שוכב על החול הרטוב ולא חושב בכלל שהוא צריך להתרומם. דמעות מלאו לי את העיניים. למה בכלל אמרתי לסבתא שיש מפגש עפיפונים? משכתי לה ביד וצעקתי, שום דבר לא מצליח לך, אם אבא ואימא היו עכשיו איתנו, העפיפון היה עולה למעלה כמו טיל. סבתא ניסתה שוב ושוב להפריח את העפיפון. היא הביטה בשמיים ואמרה, אלוהים, תשלח קצת רוח לעזאזל. מה אכפת לך? מה יש? לא מגיע לנו? ואז קרה הנס. פתאום הגיעה רוח חזקה, העיפה בבת אחת את העפיפון שלנו, והוא המשיך לעלות ולעלות ולעלות. עד שבר את כל העפיפונים והמריא הכי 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 גבוה. וכל הילדים מחאו כפיים וצעקו, כל הכבוד אלון, כל הכבוד לך ולסבתא. וסבתא הייתה שמחה ומאושרת ומלמלה. יש אלוהים, יש אלוהים בשמיים.